Ready to go live. אוקיי, ערב טוב לכולן וערב טוב לכולם. הרבה התרגשות יש, כל אחד בחדר שלו ושלה, רק הרבה התרגשות יש פה. גם עם ההיענות וההרשמה, ובעיקר עם העובדה שספר נוסף, לא מבין רבים, ספר מקצועי יצא בעברית, ספר של אלכסנדר לואן. אני מיכאלה מעוז, אני יושבת ראש הארגון הישראלי לפסיכותרפיה גופנית. אנחנו מארחים היום את ענת בן ישראל ואת יניב לכבוד ההשקה של הספר ג'וי, שמחה, של אלכסנדר לואן. אוקיי? אז לואן, תלמיד של רייך, עבד הרבה מאוד שנים, אחד הראשונים החלוצים בטיפול גוף נפש בארצות הברית, עבד עד גיל 95 בערך. יניב בטח יספר לנו אחר כך יניב שהיה מטופל שלו, יספר לנו על הגיל המופלג שפה הוא פגש אותו. וזה למעשה הספר הראשון של אלכסנדר לואן שתורגם לעברית ויצא לאור בעברית. ואת, כמה שאני יודעת, אלכסנדר לואן היה אחד הראשונים, אם לא הראשון, שהקים את המטופלים ולא טיפל בהם רק בשכיבה או בישיבה. יש לנו ערב מאוד מלא, אני לא ארחיב, אני רק אציג את מי שמעביר את הערב בעצם, וזאת ענת בן ישראל, שהיא פסיכותרפיסטית גופנית ביודינמית, תלמידתה של גרדה בויסן, בעלת ניסיון של כמה עשורים כבר בטיפול, בהדרכה, ללמד. זו פעם ראשונה שאני פוגשת את החנת ואני מאוד סקרנית ואני מאוד בכבוד לעניין. אוקיי? נמצאת גם בארץ וגם בארצות הברית. ויניב גפנר, שהוא אחד מחברי הוועד של הארגון, שהוא זה שתרגם את הספר, או זה שערך את הספר, הוא פסיכותרפיסט בגישה של ביוסינתזה, היה מטופל של אלכסנדר לואן, אוקיי? ונמצא בארץ, מטפל בראשון לציון, ומטפל גם דרך הזום, נכון? מה שפותח לנו את כל העולם למעשה. אז אני אעביר את הבמה לענת וליניב, ואני אאחל לכולנו הנאה והצלחה ואושר גדול בעצם. תודה. אז תודה רבה, מיכאלה. אנחנו ניפגש שוב בסוף. ואני גם רוצה להגיד תודה והתרגשות רבה לכל מי שנרשם והגיע ונוכח כאן איתנו, וכמובן גם תודה רבה לארגון הישראלי לפסיכותרפיה גופנית, ותודה לענת שנרתמה ומצטרפת אלינו כאן מארצות הברית הרחוקה. תודה יניב. אני גם רוצה להודות לך, יניב, שלקחת על עצמך לתרגם את הספר החשוב הזה, את הספר האחרון שלואן כתב, ואני גם רוצה להגיד תודה לכל היוצרים של העבודה הגופנית, מרייך, גם אנשים אחרים שהיו בזמנו, וללואן, לבויסן, לבורדלה, פירקוס, ולכל אלה שעוסקים בזה היום, ולתלמידים ולאנשים שלקחו את ההשראה הזאת ויישמו את זה בחיים שלהם. אז באמת זה ערב מיוחד, ואני כל כך שמחה שתרגמת את הספר לעברית, לשפה שלנו, כי יש לזה תמיד, שפה זה גם תדר, וזה נותן לנו השראה בצורה שונה של לקרוא את זה באנגלית. אז מאוד מאוד, הרבה תודה. היית רוצה לספר קצת עכשיו על
על החוויות שלך? אני אגיד עוד תודה אחרונה לכל מי שתמך בפרויקט של הספר, והיה חלק ממנו, זה ממש לא היה אני לבד, אז גם את כל התומכים, וגם לאורחות, ולכל מי שעזר בדרך. זה פרויקט שהזרע שלו נזרע לפני בערך 20 שנה, כשהייתי צעיר אחרי צבא, ורק הגעתי ללורן טיפול. אז אנחנו נתחיל פשוט. אז אנחנו הערב באמת נשתף גם קצת, אני אקריא מהספר, נראה קצת את לורן בעצמו בכמה סרטונים, וענת ואני נשוחח, נשתף, נדהד, וגם נגיע לחלק חווייתי, שבו כולנו נתנסה קצת בעבודה של לורן. ולקראת הסוף, ככל שיותר לנו הזמן, גם נשמח להתייחס לשאלות שלכם. אז אני אתחיל באמת עם קטע מהספר, ואני אזמין אתכם רגע אולי לעצום עיניים ולהרגיש את הנוכחות שלכם כאן, גם בחדר שאתם נמצאים ונמצאות, וגם דרך החיבור הזה שלנו כאן. אפשר להביא את תשומת לב לנשימה, להרגיש את כפות הרגליים, את הגב. אפשר להישאר עם עיניים עצומות או פקוחות, ולתת למילים להדהד בתוככם. אז אני אתן ללורן לדבר בעברית. התמסרות פירושה לאפשר לגוף להיות מלא חיים וחופשי. פירושה לאפשר חופש פעולה מוחלט למערכות הגוף הלא רצוניות, למשל הנשימה, ולא לשלוט עליהן. גופנו אינו מכונה שעלינו להפעיל ולכבות. יש לו שכל משלו, והוא יודע מה עליו לעשות. למעשה, מה שאנו משחררים זה את האשליה של כוחה של התודעה. המקום הכי טוב להתחיל בו הוא הנשימה. היא עומדת בבסיס הטכניקה שבה השתמש רייך בטיפול שלו איתי. הנשימה היא אולי החשובה שבתפקודים הגופניים, שכן החיים תלויים בה כל כך. היא ייחודית מכיוון שהיא מהווה פעילות טבעית ולא רצונית, אך בו בזמן היא נתונה לשליטה מודעת. ההתמסרות לגוף קשורה לוויתור על אשליות וחיבור לקרקע ולמציאות. אדם המחובר למציאות נחשב כמי שעומד עם שתי הרגליים על הקרקע. משמע שהוא מרגיש את החיבור בין כפות רגליו לבין הקרקע שעליה הוא עומד. אנשים מנותקים ולחוצים אינם מרגישים את החיבור הזה עם הקרקע, כי רגליהם רדומות באופן יחסי. הם אולם יודעים שרגליהם נוגעות, אך אינם חשים במגע עצמו. וזאת כתוצאה מכך שהסירו את האנרגיה מפלג גופם התחתון, בתגובה לפחד. במקרה שבו הפחד גדול כל כך, האדם עשוי להשיג כל רגש מגופו ולהגביל את תודעתו לראשו בלבד. אדם כזה יחיה בעולם של פנטזיה, בדומה לילדים ומבוגרים עם אוטיזם או עם נטיית אופי סכיזואידית. אנשים רבים חיים בראשם יותר מאשר בגופם כדי להימנע מתחושות כואבות ומפחידות בגוף. חלקם אף עשויים להתנתק לחלוטין מגופם בתגובה למצב של פחד קיצוני. התודעה שלהם יוצאת מגופם והם חווים את עצמם כמתבוננים על הגוף מלמעלה. קשר עם המציאות אינו מצב של הכל או כלום. חלק מאיתנו מחוברים למציאות יותר מאשר אחרים, המנותקים ממנה במידה מסוימת. מכיוון שהקשר עם המציאות מהווה תנאי לשפיות, הוא מהווה גם תנאי לבריאות נפשית ופיזית. עם זאת, אנשים רבים מבולבלים בנוגע לשאלה מהי מציאות, שכן הם משווים את המציאות עם הנורמה התרבותית
ולא עם תחושותיהם הגופניות. אדם שהרגש אצלו נהדר או מעומעם, יחפש משמעות מעבר לעצמי שלו. אדם שגופו חי ופועם, יכול לחוש את מציאות חייו. עד כמה אדם חי, ועד כמה הוא מסוגל להרגיש, אלו הם מדדים למידת החיבור שלו עם המציאות. נתאר אדם כזה כמקורקע. זה כל כך באמת הבסיס של העבודה של הפסיכותרפיה הגופנית, שבאמת הגוף זה מרכז ההוויה. זאת אומרת, אנחנו חווים את החיים דרך התחושות הגופניות, ואפילו גם לרגש יש תחושה גופנית, והעבודה עם הנשימה שהוא מתאר, שבאמת זה איפשהו זה חוט מחבר בין כל האסכולות השונות של העבודה הגופנית, אם זה עבודה רכיאנית, אם זה לואן, אם זה פירקוס. אני רוצה להגיד שאני קוראת לגרדה בויסון, אני אקרא הרבה פעמים גרדה, כי ככה אני קראתי לה, כי בתור מורה שלי, לא קראנו לה בשם המשפחה, אבל אז בחזרה לשם, וגם לבורדלה, שיש בזה, בנשימה, יש בזה, עבודה עם הנשימה היא כל כך חשובה, ובעברית זה גם מאוד יפה, כי המילה נשימה ונשמה, שיש לזה קשר מאוד חשוב. כן, זה חלק מהסיבה שבחרתי את הקטע הזה, לפתוח איתו, כי באמת זה הבסיס להכל. אם אנחנו לא נושמים, אנחנו לא מרגישים, כן, או נגיד את זה כמו לא, אם אנחנו מצמצמים את הנשימה, אז אנחנו מרגישים פחות. ואם אנחנו לא מקורקעים או מקורקעים פחות, אז אנחנו פחות מחוברים למציאות של הגוף שלנו ושל החיים שלנו. ואלה שני העקרונות באמת שהם מובילים בעצם את הפסיכותרפיה הגופנית בכלל, אני חושב, והם משותפים לכל הגישות בפסיכותרפיה הגופנית. בכולם הנשימה היא המרכז, ובכולם הקרקוע הוא חלק מאוד משמעותי מהעבודה. וזה גם משהו שאני יכול להגיד שמיד ברגעים הראשונים בטיפול שהגעתי ללואן, הייתי אז צעיר אחרי צבא, והוא היה בן 92, הוא הסכים לקבל אותי לטיפול, כבר לא הייתה לו קליניקה בניו יורק, אז נסעתי אליו לקליניקה אצלו בבית, בקונטיקט, ורציתי להגיד שזה באמת היה אחד הדברים הראשונים שהיו נפים שם בחדר, כן? ההתמקדות הזאת בנשימה ובחיבור לגוף. ובאמת, זה גם אחד הדברים שהרגשתי מאוד ממנו, זאת אומרת, משהו בנוכחות שלו, בן אדם בן 92, שפותח את הדלת, מזמין אותי פנימה, כולו מלא חיים, אין לי דרך אחרת לתאר את זה, כן, כי העיניים שלו היו בורקות, ולא היה לו מקל, הוא היה חי, הוא אמר בוא, תיכנס, וכשנכנסתי אז הוא גם ביקש שאני אוריד את הבגדים, כי הדבר הראשון שהוא רצה לעשות זה לקרוא את הגוף שלי, כן, כי מבחינתו הגוף מספר את סיפור החיים. הוא יכל לראות את החסימות, את התנוחה, את הנשימה, כן, את היציבה. ואחרי כמה רגעים האלה, באמת, מיד התחלנו לעבוד. זאת אומרת, זה היה ממש מיידי, כן? הוא לא ישב והתחיל לשאול אותי מה הסיפור שלי.
מה עם אמא ואבא שלי, כן? הוא הלך ישר לגוף, הוא הלך ישר לכאן ועכשיו, אפשר להגיד, כן? מה קורה עם הנשימה עכשיו? מה קורה עם הקרקוע עכשיו? ומעניין אותי אולי גם באמת לשמוע, ענת, איך זה היה עבורך, למדת עם גרדה, כן? אבל איך הגישה שלה ביחס ללאון? כן, אתה יודע, גם, אני חושבת שיש פה גם בפסיכותרפיה הביודינמית, כשלשמה, שזה מסביב, אפשר לומר שזה על ההבעה של כוח החיים, בצורה האישית שלנו, איך זה מתבטא דרכנו, כשאני פגשתי את גרדה בפעם הראשונה, אז זה היה באיזשהו סוף שבוע, בבית ספר שלה באנגליה, איפה שלמדתי, ואחד מהדברים הראשונים שעשינו כפתיחה, אחרי שהיה סבב ואנשים אמרו את השם, זה היה לרוץ בחדר, ובאמצע היו מזרונים, ולרוץ, ואז אחרי כמה זמן מגיע והזמינה לתת לכל לבוא, ועוד לכל ועוד לרוץ, וזה היה במעגל, עד התחושה הזאת שכבר אי אפשר יותר, ואז ככה היה להתפרס על המזרון, וזה שבר את כל הנורמות האלו של איך אני אתנהג, איך אני לא אתנהג, באמת לתת לגוף, להרגיש את האחריות שלו, להרגיש את המחסומים, לעבור דרכם, אז לתת לגוף את היכולת באמת לשחרר. והיה בזה משהו כל כך ילדי ונהדר, וכמובן זה הביא המון צחוק. וגם שם, העבודה עם הנשימה, זה היה גם חלק מלגשת לנשמה, למהות. ללא סיפור, פשוט החוויה של להיות עכשיו. וזה היה משהו מאוד, מאוד מקסים וקסום בשבילי, להתחיל באמת עם הגוף ועם האנרגיה. אז ככה אני פגשתי אותה, ואחר כך הלכנו לעשות עבודה מאוד מאוד שונה, עבודה ברגרסיה, אבל זה היה דרך החוויה הגופנית. אני חושבת שזה פה באמת החיבור שלה, להיות מקורקעת, להרגיש את הגוף שלה, נתן לנו את הביטחון לעשות את מה שהיא ביקשה מאיתנו. אז פה אני באמת רואה את הקשר, כמה קרקוע חשוב, זאת אומרת קרקוע זה כמו השורשים של העץ, והנשימה מאפשרת לנו את הזרימה, ואת היכולת שלנו לבסט בצורה מסוימת את כוח החיים עצמו. זה משהו מאוד מעניין עם הנשימה. כן, כן. אני מקשיב לך, ואני ממש רואה את הדמיון, אפילו שהגישות הן גם שונות, אבל המקום הזה שבוטח בגוף, ובוטח בחיים, וסומך על אנרגיית החיים, סומך על הגוף, וסומך על החיים, אני ממש זוכר את המשפט, trust your body to know what to do, תסמוך על הגוף שלך שהוא יודע מה הוא עושה, או שהוא ידע מה לעשות, כן? היה בזה משהו כל כך משחרר, כן, שאני לא צריך לדעת, אני לא צריך עכשיו לחשוב מה אני אמור לעשות, איך אני אמור להתנהג, אלא באמת לשחרר את המקום הזה ולתת לגוף להוביל בעצם. אני חושב שזה חלק חוטי בעבודה של פסיכותרפיה גופנית בכלל, ושלא אין לנו עדיין. ומשהו בנוכחות שלו אפשר את זה, זאת אומרת, זה גם היה חלק מאוד חשוב, כן? כי אני הגעתי אליו צעיר, זה קצת מבולבל, הגעתי לארצות הברית, לא ממש ידעתי מה אני רוצה מהחיים שלי,
ואיכשהו, משהו בנוכחות שלו, גרם לי, או עזר לי להרגיש מספיק בטוח, להתמסר. כן. כן, ואני חושב שהמשהו הזה, היה החיבור שלו עם הגוף שלו. כן. כן, זאת אומרת, החיבור שלו הביא נוכחות שהדהדה אליי גם את הביטחון הזה ואת היכולת להתמסר. אני רואה שמישהו כתב פה, תנסה להתרחק מהמיקרופון. קצת. יכול להיות שמה שאנחנו חשבנו זה על הצליל. אוקיי. אולי, זה מה שאני פשוט קראתי את זה לרגע, אז ראיתי. בסדר גמור. מקווה שזה יותר טוב. כן, זה יותר טוב. זה חלק מהחוויה. בסדר גמור. יש עדיין, נראה לי. לא, כתבו, ענו שכן, שזה יותר טוב. שזה יותר טוב. יותר טוב. אוקיי. אתה יודע, אני רק רציתי להוסיף, שלוין אמר לפתוח בגוף, וגרדה אמרה, trust in the life force, לפתוח בכוח החיים. זאת אומרת, בתנועה עצמה, שזה אנחנו לא צריכים להוביל עם הקוגניציה, שאנחנו יכולים באמת לאפשר, שזה נותן משהו, היכולת לחיות ולהיות בתוך החיים, בלי לעבוד כל כך קשה. כי הבינה שלנו היא מוגבלת לחוויה האנושית שלנו, ואז זה הופך להיות, יכול להיות באמת החוויה הקשה הזאת, שאני, הכל תלוי בי, ורק אני, ושיש לנו בעצם, האפשרויות שלנו הן הרבה יותר גדולות, ממה שאנחנו יכולים לפעמים לדמיין, או רוב הפעמים. זה משהו מאוד יפה באמת, אם לא אין, איך שהוא מוביל, ואיך שהוא מסביר את זה, לקשר בין קרקוע והבאה, ונשימה. כן. אני מאוד מרגיש את זה היום, ואתמול נכנסתי לבידוד עם המשפחה, ויש משהו בהגבלה הזאת, כן, שחייב אותי להתחבר לחופש הפנימי, כן, כי אם החופש החיצוני מוגבל, כן, איך אני מצליח לשמור על החופש שלי בעצם. ולוין, הוא גם כותב על זה בספר, כן, כמה שחופש תלוי לא רק בהגבלות חיצוניות, אלא גם, ואולי בעיקר גם באילוצים והגבלות פנימיות. אוקיי. את רצית להגיד על זה משהו, או שנעבור? לא, אני חושבת שנראה את לוין. כן, אז אנחנו באמת בחרנו קטע, זה סרט במקור של 1.5 שעה, הוא נקרא The Energetics of Bioenergetics, זה סרט משנת 1997, שכולל גם רעיון עם לוין, וגם עבודה שלו עם קבוצה של מטפלים, או אנשים בהכשרה להיות מטפלים. וכשאתם צופים בקטע הזה, זה כמה דקות קצרות, אנחנו מזמינים אתכם לראות אותו גם, ולהרגיש אותו, ואיך הוא עם הגוף שלו והאנרגיה שלו, כאדם בן 87, כבר הוא היה בזמן הצילום הזה,
בואו נשים את זה כאן. רגע, ושכחתי להגיד שהווליום של הסרט הוא קצת יותר נמוך מהווליום הכללי, אז יכול להיות שתצטרכו להגביר בשביל שתוכלו לשמוע כמו שצריך. אז הנה לאורן. And people breathe very poorly. And since they breathe not taking in enough oxygen, they don't have much energy. Their metabolic fires burn too low. Instead of hot fires with lots of feeling, burn too low because of a lack of oxygen. Now, why don't people breathe deeply? There are two reasons for this, and I'll go give them to you, but I'll go to show you to work. If you breathe, you come alive. If you come alive, you're going to feel. If the feelings are too frightening and too painful, you have no choice but to cut the breathing down. And children do that. Now, once you've cut it down, the tension pattern that cuts it down becomes part of the neurotic ego structure, okay, which becomes itself unconscious. And now you can talk for 20 years, as many people do, and nothing changes. See? Because it's now on the level of the unconscious. If you breathe fully, you will not get sick. You will not get sick. You can have accidents, you can get killed in an airplane crash, but you won't get sick because you'll have a lot of energy which will maintain your immune system at a high level, and you won't tire out because you have the energy to do what you do without exhausting you, without pushing. If you have energy, you don't have to push. You don't have to force. So energy is the key to a decent life. And most people's energy is below the level of 50%. Below that level, most. But, of course, you lose your energy because they don't let you have feelings. You have to suppress feelings, you have to cut your breathing, etc. How can we help you get it back? Here again, you cannot do it just talking. See? You have to talk so people understand, but the process of the therapy change is through the body work. And since it's breathing, it isn't a breathing exercise. A breathing exercise meaningful. You can go to yoga for 20 years and your breathing isn't any better. Because as long as you do the exercise, you'll breathe a little better. Then when you stop the exercise, nothing has changed. Because the involuntary part of the process, the tension pattern, the holding, the involuntary part, beyond your conscious control, your exercise doesn't do it. Your conscious breathing doesn't go really very deep. We get a lot of air in, but there's a lot of tension. Because everything you do consciously with an effort is also tension. You know that? So, in my opinion, people are crazy out there. They're running like mad, and they wear themselves down, and they feel a little better for it, because for the moment it makes you come alive. But there's no change in anything. In fact, at the end, they would break down some of the tissues. So what you're looking for is the involuntary, the part that happens by itself. See? I remember once seeing my little son. My wife bought him a wolf's coat for Christmas. He was a little boy about 8. It was a beautiful thing, you know. Go skiing in it as a boy, you know. He was so excited. He just jumped up in the air. He didn't do what I did. I did that consciously. He just went up in the air without doing it. That's how excited he got. Leaped. Jumped for joy, you know. But again, it wasn't a conscious act. So we're not interested in conscious breathing. We're interested in the breathing that happens by itself as a function of your life, you know, energy. Now, why don't people breathe? It starts very early in life. And I'll say this very simply, because you're going to be therapists, you have to understand these things. Most children have to stop, hold their breath, or cut their breathing down because their parents can't tolerate their crying. They have to stop crying. They have to. I can't tell you how violent parents can get when the child cries and cries and they can't stop it. See?
and they hold their breath. If you can cry freely, you can breathe freely. Is there anybody here who has nothing to cry about? Crying releases the pain. That's what it is. The stronger you cry, the deeper you cry, the more open you are. אוקיי. אז זה אלכסנדר לורן בכבודו ובעצמו. תכף נתייחס לקטע עצמו, אבל עוד לפני זה אני רוצה לקרוא קטע קצר שקצת מתחבר. ההבדל בין לנוע ממקום שמקורו באגו או במרכז המודעות לבין להיות מונע על ידי כוח הנובע ממרכז מסוים עמוק בגוף, יוצר את ההבחנה שבין יוצא הדופן לרגיל, בין הקדוש לפשוט, ובין השמחה להנאה. כאשר ראיתי את בני הקטן קופץ בשמחה, הבנתי שהוא לא קפץ מתוך מחשבה מודעת ומכוונת, אלא הוא רם מהקרקע על ידי גל של התרגשות חיובית שדחף אותו מעלה. הוא חווה חוויה מניעה. לכל החוויות יוצאות הדופן יש איכות של חוויות מניעות. איכות זו קשורה גם לרוב החוויות הדתיות העמוקות שהאדם הדתי חווה כהתגלמות נוכחותו או חסדו של אלוהים. זוהי פרשנות בת תוקף מפני שהכוח המניע את האדם חייב להיות גדול יותר מהעצמי המודע של האדם. חוויות מניעות מתרחשות גם במצבים שאין להם כל קשר ישיר לדת או למושג אלוהים. החוויה המניעה השכיחה ביותר, אשר אינה קשורה לדת עבור רוב האנשים, היא התאהבות. איזו חוויה משמחת זו להיות מאוהב. זה קורה כאשר אדם אחד נוגע בליבנו או מניע אותו. אהבה מעומק הלב כלפי כל יצור או אדם יכולה להתאפס גם כהתגלמות של חסד אלוהי. בהתמסרות לאהבה אנו מתמסרים לאלוהים שבתוכנו. האהבה מניעה את האדם בקרבה עם מושא אהבתו, במטרה ליצור קרבה פיזית או חיבור עמו, ובמיניות מיזוג אנרגטי של שני האורגניזמים. אוקיי. אז אני חושב שבקטע של לורן, קודם כל אני מאוד מקווה שהעניינים הטכניים נפתרו. אני מתרחק ככל שאני יכול. אבל, אז אני חושב שלורן מביא שם בעצם את החשיבות בעצם של הנשימה, שמצד אחד זה מאוד בסיסי, זה מאוד פשוט, זה כאילו מובן מאליו, כן? אבל מצד שני, נורא קל לשכוח מזה, או לגשת לזה, דווקא ממקום מלמעלה, כן? זאת אומרת, כל הגישה שלו מדברת על להתמסר לגוף, להתמסר לנשימה, לאפשר לה להיות כמו שהיא. כן? הוא לא היה עובד עם תרגילי נשימה במובן המובנה של זה, כן? הוא לא היה עושה תרגילים של לספור 5, להוציא 6, להחזיק את הנשימה, כן, לעשות כל מיני תרגילים שיש להם ערך בפני עצמם. אבל בעבודה שלו, הפוקוס היה על לאפשר לה להיות כמו שהיא, ולשים לב אליה, ולהתמסר אליה, כן? ועם הזמן, עם התרגול, עם העבודה, היה אפשר לראות איך היא מתרחבת, איך היא מעמיקה מעצמה. זה היה חלק בעצם מהתהליך של העבודה שלו. ומה היה, איך שאתה חווית את הנשימה מתרחבת, מה קרה
זאת אומרת, מה הייתה התוצאה בחיים שלך, אם אתה רוצה לשתף קצת, מי זה שהנשימה מתרחבת? כי הנשימה בפני עצמה זה דבר אחד, אבל מה זה בעצם, מה היה הפרי של התהליך הטיפולי שאתה חווית? מין קצת. כן. הוא כבר נותן את זה בקטע שראינו, כן, עם הדוגמה שהוא קופץ ומתאר איך הבן שלו פשוט קפץ מעצמו, כן, זאת אומרת, היה שם איזה גל שהרים אותו וגרם לזה להיות. זה קורה כשהנשימה פתוחה, כשהנשימה עמוקה, כשהנשימה רחבה ומאפשרת בעצם לאנרגיה הזאת לזרום בכל הגוף. אז אני יכול להגיד שהיום אני הרבה יותר פתוח והרבה יותר נושם ממה שהייתי לפני 20 שנה כשהגעתי אליו, כן, אז זה משהו אחד שמתאפשר, והדבר השני שמתאפשר זה חופש, כן, והחופש הוא בעצם בלהיות מי שאני, כן, אני הרבה יותר רגוע במי שאני, בוטח במי שאני, יודע מי שאני, כן, וגם החופש בא לידי ביטוי ברגשות כמובן, אז ככל שנושמים יותר, הזכרנו את זה קודם, מרגישים יותר, כן, וזה בעצם אולי הפרי הישיר, אני חושב של נשימה, כי הרבה פעמים גם פוגשים את זה בקליניקה, זה בטח להגיד, אבל כשמזמינים מטופל לשים לב לנשימה, מיד הוא יכול לפגוש רגש, כן, אם זה פחד, אם זה עצב, אם זה שמחה. כן, זה גם מאוד מחבר מבחינה הזאת של הגוף, שכשהילד למשל בדוגמה הזאת שהוא לא יכול לבכות בחופשיות, שהוא צריך לעשות משהו כדי לעצור את התנועה הטבעית של ההבעה. ואז הילד מתחיל בעצם להתכווץ, הוא מתחיל להחזיק, הוא מתחיל בעצם להשתמש בכל היכולות הגופניות שלו, להדחיק את ההבעה. וזה מתחבר מאוד למה שרייך קרא את השריון השרירי, זאת אומרת שהגוף יוצר ממש, אפשר לומר, שריון, שיכול להכיל ולהחזיק את התנועה הספונטנית של הרגש. זאת אומרת, האדם יוצר באיזשהו מקום כלא מוזהב, בו היא או הוא כלואים בפנים, העולם לא יכול לפגוע בהם כל כך, אבל הם גם לא יכולים להביע את עצמם. זאת אומרת, התמורה פה היא תמורה עצומה. יש משהו בספר אחר של לוין, שהוא כותב על the betrayal of innocence, הבגידה בתמימות, שהשריון, ליצור את השריון הזה, זה תהליך מאוד מאוד כאוב, בגלל שצריך באמת להדחיק את התנועה הטבעית, והתנועה הטבעית של הבאה של האושר, של הבכי, של הכעס, ובמקום שהילד או הילדה ילמדו ויסות, הם לומדים הדחקה, הם לומדים דיכוי, וזה מאוד מאוד כואב, כי בעצם התמימות של הסקרנות, של ההרפתקה של החיים, עכשיו הופכת להיות משהו כבד, משהו מכביד. ואפשר לראות את זה באמת על ילדים בגילאים מסוימים, שבמקום שהאור והקרינה של הרינה שיוצאת מבפנים, מתחילה לדעוך. והזוהר הזה של התמימות מתחיל להיעלם. והגוף מראה לנו את זה. גרדה הייתה אומרת, כשבן אדם, כשאתה פוגש בן אדם, כמובן אנחנו לא עושים את זה כל הזמן, אז בגלל זה אנחנו אומרים שזה
מטופל או מטופלת שהם נכנסים, כמו שאתה אמרת מקודם, כל סיפור החיים שלהם הוא שם. הוא פשוט שם מולנו, ואפשר לראות את הניצוץ של האישיות הראשונית, של המהות. כמובן זה תלוי, אנשים שונים, יש להם רמות שונות של מערכות הגנה, אבל באותו זמן אנחנו יכולים באמת לראות איך הם מובלים על ידי מערכת ההגנה, על ידי הצורך לביטחון, זאת אומרת שהם באים מחוסר ביטחון, אז יש את החשש, יש את ההחזקה, ובתוך זה כמובן הנשימה חייבת להיות דעוכה, ובעצם הגוף אין לו את האפשרות, בגלל זה לעבודה של הפסיכותרפיה הגופנית, לעבודה הישירה עם הגוף, אנחנו לא יכולים להגיד לשריר תשתחרר, אנחנו יכולים להשפיע על זה במידה מסוימת, אבל מידה מאוד קטנה, בגלל שכל הגוף מוחזק מתוך תת ההכרה, מתוך מערכת העצבים האוטונומית, הוא לא מוחזק מתוך האגו או הסופר אגו. זה מאוד חשוב, העבודה הישירה עם הגוף, העבודה הישירה עם הנשימה, העבודה הישירה עם לתת לנשימה לבוא, לבכי או לצחוק, או לכל הפלפורה העצומה, שמה שזה להיות בני אדם, אנחנו חייבים באמת לעבוד, איך אומרים, בבוץ, בגינה, עם הידיים. וזה משהו מאוד משותף. כן, כן, אני מאוד אוהב את הדימוי הזה, לעבוד עם הבוץ, עם הידיים. זה חלק ממה זה בהחלט נוכח בקליניקה, אבל זה גם החיים, זאת אומרת, לואן אומר גם, רק בן אדם מת לא מרגיש, כן? זאת אומרת, כל עוד אנחנו חיים, אנחנו מרגישים, כן? וככל שאנחנו יותר מלאי חיים, אנחנו מרגישים יותר, ומסוגלים להכיל את הרגש, לבסט את הרגש, לבטא את הרגש, כן? לשחרר את הרגש ולהמשיך הלאה, כן? אין את ההדחקה והשריון הזה שדיברת עליו בעצם, זה לא איזה קונספט או רעיון, כן? זה מובנה פיזית בגוף, וזאת אחת התרומות הגדולות של לואן, אני חושב, כן? שהוא חקר ולמד והראה והבין שבשביל שינוי משמעותי שיקרה בחיים של בן אדם, באישיות של בן אדם, בהתנהגות של בן אדם, גם הגוף חייב להשתנות. זה לא מספיק רק לדבר ולהבין או להגיע לתובנות שהן משמעותיות בפני עצמן, אבל אם המבנה הגופני לא משתנה, הנטייה תחזור לאותו מקום. ובגלל זה העבודה הישירה עם הגוף, כמו שאת אומרת, היא כל כך משמעותית על מגוון צורותיה. רצית להוסיף? כן, אני רציתי להוסיף שלואן עבד הרבה עם התרגילים, בעצם עבדו עם מערכת ההגנה, כי כשאנחנו מתחילים לעבוד עם הנשימה, אנחנו בעצם מתחילים לשים, אפשר לומר, קצת עם המפוח, אנחנו מתחילים להדליק את הגחלים, והאש מתחילה לנוע, והיא עוברת ומאתגרת את ההתכווצות של הגוף, וגם את המגבלות של הפן הפסיכולוגי באותו זמן, ואז האש הזו מתחילה להניע את הגוף מבפנים, והעבודה הביודינמית, בפסיכותרפיה הביודינמית, משהו שגרדה בויסון הוסיפה, זה עבודה ישירה עם מגע,
על השכבות השונות, אם זה על השרירים, או אם זה על האור, או אם על השדה האנרגטי, או לעבוד אפילו עם המוח השני, להשפיע על אותו דבר, על התבניות האלו, שלא יכולות לזוז או להשתנות, על ידי תובנות, על ידי דיבור, על ידי רגש בלבד, שממש אנחנו חייבים, עוד פעם עם הדימוי, להיכנס לבוץ, להיכנס לגינה, ולעבוד. כי החוויה האנושית היא חוויה גופנית. איך אני יודעת שאני מרגישה טוב? כי אני חשה טוב. איך אני יודעת שאני עצובה? כי אני חשה עצובה. אז העבודה בין תנועה חיצונית, של תרגיל שמביא תנועה פנימית, של האנרגיה, או התנועה, עבודה עם מגע, כחלק מטיפול פסיכותרפי. זה אחת מהתרומות של בויסן, אז העבודה יוצרת תחושה, ומתוך זה יוצרת תנועה פנימית. אז אנחנו אומרים, זה, אם אנחנו חושבים שיש את הבן אדם באמצע, יש צורות שונות לגשת ולעבוד עם הגוף. נפש. נפש, גוף. כן, כן. זה גם משהו שמתייחס אליו בספר, אבל זה ברח לי עכשיו, אז אולי זה עוד מעט יחזור. יש לי שאלה. כן. כן, שמאוד מסקרנת אותי, כי לוין כתב די הרבה ספרים. מה? 12 ספרים. 12 ספרים? 12 השבטים? בכל אופן, מה הביא אותך לתרגם את הספר הזה? כי אנחנו באמת, היום זה יום מיוחד, זה ההשקה של הספר. מה הביא אותך לתרגם את הספר האחרון שלו? כן, זה באמת, זאת הייתה בחירה די קלה, האמת, כי אני מאוד התחברתי אליו אישית, קודם כל, אני מוצא שהוא מאוד נגיש, אבל גם בחרתי פה בגלל שלדעתי הוא משתקף את האבולוציה של העבודה של לוין, שהוא התחיל בשנות ה-50 למאה הקודמת, הוא הגיע להיות מטפל יחסית מאוחר בחיים שלו, הוא היה בן 40, כי הוא עסק בדברים אחרים לפני זה, והוא התחיל באמת את החקירה דרך הגוף שלו עצמו, הוא וג'ון פיארקוס באמת חלקו קליניקה ועבדו אחד על השני, וככה העבודה הזאת התחילה בעצם, והספר הזה משקף את השינוי וההתפתחות של הגישה שלו, מאז ועד 95 שהספר הזה יצא במקור בעצם, כי לא רק שהוא היה מלא חיים, כן, הוא גם היה מאוד דינמי, הוא כל הזמן המשיך לחקור, וכל הזמן המשיך להתפתח. אני זוכר גם כשהגעתי אליו, שהוא כבר היה בן 92, ועשינו איזה תרגיל, והוא אומר לי, בוא, תנסה רגע גם את זה ככה, אני בדיוק בודק עכשיו, אני רוצה לכתוב איזה ספר. הוא כל הזמן היה בתוך זה, הוא היה לוקח תרגיל, ואז עושה לו התאמות, שינויים, כל הזמן חי. לא היה שם משהו נוקשה, זה התרגיל, זאת הדרך, כי הוא כן, אני חושב, הבין, וראה ולמד, שכל גוף שונה. אנחנו כולם אותו דבר, אבל אנחנו גם שונים. כן, והחוויה היא מאוד סובייקטיבית. ואני חושב שכל התפיסת עולם שלו בעצם ישבה על זה שאנחנו חווים את העולם דרך החוויה הסובייקטיבית הגופנית שלנו.
בראש ובראשונה. אז שוב, הספר הזה הוא מאוד נגיש ומייצג ומקיף, וגם אני מאוד אוהב את איך שהוא מפשט הרבה מהרעיונות המאוד עמוקים שלו, כן, וזה מאוד קל להתחבר לזה, לי. כן. אז מקווה שעניתי. כן. זה מאוד, מאוד יפה לשתף למה בחרת את הספר הזה, שהוא באמת ספר מאוד יפה, איך שהוא מובנה. כן, זה גם חלק מאוד טוב בספר הזה, כי הוא ממש מתייחס לרגשות השונים, והוא מלא בדוגמאות ממטופלים שלו, על מטופלים שלו. כן. ואני נזכר, בפעם אחת הגעתי אליו לטיפול, והגעתי בזמן, אבל הוא לא סיים. הוא היה מטופל בקליניקה, כן. אז הייתי צריך לחכות, ושמעתי קולות. איפה הייתה הקליניקה שלו? זה היה בעיר או? לא, זה היה בבית שלו בקונטיקט, הוא גר בניו קיינן, קוראים לזה, זה עיירה קטנה, הייתה לו חווה ענקית, מלא חיות, מלא טבע, זה היה כמו קצת לצאת לחופשה בשבילי פעם בשבוע, לנסוע אליו שנה, להגיע לחווה הזאת, והגעתי באמת, והוא עדיין אותי, ואני מבינה קולות, צעקות, בכי, ובאותה תקופה זה ממש קיבץ אותי, זה הפחיד אותי, מה קורה שם, מה זה הדבר הזה? ואז חיכיתי בחוץ, אמרתי שלום לכלב ולחתול, ואז באיזשהו שלב הוא סיים את הטיפול, והמטופל הלך, והוא יצא, הוא פגש אותי בחוץ, והוא אמר, למה לא נכנסת? למה לא באת להגיד שהגעת? לא רציתי להפריע, זה היה משהו, אני הרגשתי שהוא מרגיש את הקיבוץ שלי. כן. ומיד המשיכה איזושהי תנועה של חיים, והוא אמר לי, זה בסך הכל קולות, או זה בסך הכל רגשות, זה בסך הכל החיים. הנה, תראה, הוא לקח לי את היד והוא שם ככה, תראה, אתה רואה את האנרגיה, זה החיים. היה בו משהו פשוט כל כך חי, אז מבחינתי זה עוד דוגמה, כן, לביטחון הזה שהוא ישרה, כן, אוקיי, אז היו צעקות, אוקיי, אז בוכים, אוקיי, זה חלק מהזרימה הזאת שכל הזמן ממשיכה, כל עוד חיים היא ממשיכה. זה כל כך חשוב מה שאתה אומר על הרגש, שאנחנו לא צריכים לפחד מהרגשות שלנו, שאם זה אושר, אם זה כאב, אם זה, אנחנו אומרים, כל הקשת, בקשת יש את כל הצבעים, אפשר ליצור את כל הצבעים מהצבעים שבקשת, והחיבור שלנו לחיים, באופן עמוק מתאפשר, כאשר אנחנו גם מעיזים לחוש את הפחד, גם מעיזים את הרגשות הקשים ביותר, אבל זה שאנחנו בעצם מאפשרים לחוש, זה חלק מהחיים עצמם.
וכשאנחנו סוגרים את עצמנו כמו צדף, כדי להגן על הפנינה המדהימה הזו, החוויה של חיות די נעלמת, ומה שנשאר זה הישרדות, שהצדף צריך לשרוד ולשמור על הפנינה הזאת, ולואן ורייך ובודלה ובויסן מזמינים אותנו לפתוח את הצדף ואת הפעימה הזאת, ולאפשר לעוצמה את אור היום. וזה הצורה שהם יצרו את העבודות שלהם, שאני חשה אותם עם בויסן, זה היה משהו מאוד אישי, אבל, וגם עם הבנות שלה והבן שמאוד עסקו בעבודה ועוד עוסקים בעבודה הזו, זה באמת שזה הרבה יותר מתרפיה. זה בעצם צורה של להיות בחיים. של להיות בחיים זה משהו מאוד רוחני בשבילהם. ואני חושבת שזה חשוב לנו, אני לא יודעת אם זו מילה נכונה בעברית, להתגפן, to embody, אומרים להתגפן, משהו כזה? יש שיח על זה בארץ, מה המילה המתאימה. להיות בתוך הגוף, שבאמת שהחוויה הרוחנית היא החוויה האנושית, ושאין את העולם שם איפשהו, ואת העולם כאן, והעולם למטה ובצד, אלא זה בעצם ההוליזם, המכלול, והאפשרות שלנו לנוע בין האיכויות השונות שלנו, שגם פחד הוא חלק מזה, אבל שהפחד לא הופך להיות התחלופה למהות. ואני חושבת בשבילי לראות את לואן, זה משהו מאוד מאוד מיוחד, כי אני יכולה ממש לראות את ההתלהבות שלו, את הגמישות שלו, את העדנה שלו, כשהוא מדבר, איך שהוא נוגע בפנים שלו למשל. זה משהו מאוד, מאוד יפה, באותו זמן שהוא מאוד מרוכז, הוא מאוד בנוי, הוא גם נע. ואחרי כל כך הרבה שנים, הוא מדבר בהתלהבות, וזה משהו מאוד, מאוד חשוב, לשים לב לזה, ושהוא לא באנליזה, אלא הוא בחוויה. אני חושבת שזה גם משהו מאוד ייחודי לפסיכותרפיה הגופנית, כמו שאני למדתי, כמו לואן ובודלה, ורייך, ועוד. שטיפול זה חווייתי. זה לא לדבר על, אלא זה לחוות עכשיו. וזה חשוב, כי זה מאוד שונה מפסיכולוגיה שאנחנו מדברים על. כמובן שיש לזה מקום, אבל אני מדברת רק על הייחודיות הזו. ואני חושבת גם שבאמת חשוב לזכור שהפסיכותרפיה הגופנית, כמה זמן זה בערך, יניב? 70 שנה, משהו כזה? אולי קצת, 100 שנה כבר. 100 שנה. אבל שכבר יש נטייה בחזרה לחזור בחזרה לראש.
לעבודה עם דמיון, עם דימוי, עם לדבר יותר, ושהעבודה הגופנית מתחילה להיות פחותה, העבודה עם הכל, באמת לאפשר לכל לבוא גם, ושמתחילים עוד פעם להתחיל להתייחס יותר למימדים, לפן הרוחני, לפן המנטלי, ופחות לפן התחושתי. ואני חושבת, למשל באנגליה, הבית ספר של הפסיכותרפיה הגופנית באנגליה, זה הבית ספר היחיד היום, שבעצם הוא פסיכותרפיה גופנית. רק לפני 10 שנים, היו הרבה יותר בתי ספר. אפילו השאלה האם, מה זה לעבוד עם הגוף? אז באמת חשוב לנו לשים לב, כמו שלואן מביא, שזה הגוף זה הבית. אין לנו בית אחר. ודרכו אנחנו חווים את כל מה שאנחנו יכולים לקרוא החוויה האנושית. כן, זה ממש מחבר אותנו לקטע הבא, שאנחנו נראה את לורן שוב. בעצם מדגים עבודה עם הגוף. שוב, אם מישהו הווליום שם מפריע, אז אפשר להגביר. Yes. If you want to be a bioenergetic person or a bioenergetic therapist, you should do this exercise every day or every other day, or you may skip a day or two, but you should do it every day. I do. Because if you aren't grounded, you're floating, you're not connected to yourself or to anything. And it's not a hard exercise to do, you've got to do it. See? Get out of your head. Now, listen, can't you take off your more? Yeah, sure, you do. All right, so what I've done simply to bring this possibility of connecting more into the, reality of your life is to work with one leg instead of two. See, we used to do the grounding this way, and it didn't have any real strong power. We do it, for example, I'll show you how you do it. You put your fingers down and you lift one leg up behind you. Now you've got double the strength or double the pressure because you're putting all your weight on one leg. And now, you see right away we get life moving. We get a vibration going. And that, now he feels his leg. Okay. Now you can also do it, increase it, for example. Don't put too much weight on the fingers, Felipe. And if you lift the toes slightly and the heel slightly, yeah. Now, see how it increased the vibration? Now that wasn't magic. That was that the energy really went through stronger, through the whole leg. And and I do this every day, skipping some days, but that's a pattern every day. One of the things as you get older is that your legs go on you. I'm trying to make sure I can still walk around, so this helps. Okay, that's good. Painful? Yeah, a little bit. Okay. How does it feel to you? Can you say a few words? Well, makes me aware of the tensions I have. All the way up the hip, right? Yeah. Sure. You can lift this leg all the way up. All the way. Go high. Come on. All right, now look at what you can do with this exercise. A simple exercise. But it's not, if you do it once, forget it. You won't get anything out. You've got to do it again and again till that ball of the foot is open, and when you walk, you feel it also open. Go ahead, change the leg. Just, that's it, go ahead. Now, if you get the energy into the ball of the foot, it goes into your eyes also. You don't have to do any special work with the eyes. That's by virtue of the fact that the energy radiates through the whole body equally, So.
And it helps you breathe too right away. It's okay. That's it. Now stay a bit. Face them that way. All right. Can you still feel the feet? Yeah. How do they feel? Well, I feel really the difference in my eyes. That's where I feel the difference more than feeling the feet. Yeah, good. Brighter? Yeah. And we do the other exercise. There's the one other exercise with the legs that is very good in connection with the grounding, is to stand, use a stool or a chair. See, in front of this, like that. Put your feet in there. Just show you one more. Yeah, arch your back. Put your feet back a little more. And this is only for balance, not for holding. Now, if you bend your knees a little more, so you go ahead. Now try to feel that ball of that. Open the toe. Yeah, go and press into that center thing. And now we're going to charge up the pelvic area. Bend your knees a little more. You don't have to be afraid. That's it. Come on. Can you feel the feet? Yeah, more. Do you feel anything in the pelvis? The block here. Yeah, well, it's blocked there. That's true. Well, bring your oh. All right, let it go. Let it go. Put your body a little straight. Yeah, see, you should hold your body so that you're right over your feet all the time. Don't break it like that. See, that's a break in here the way he has it. See, look, bend your knee. Come on. Now, that's it. Now, stay like. אוקיי, אז אני עדיין מקבל פידבקים על הסאונד, אז אני אנסה אוזניות רגע. בואו נראה אם שומעים אותי. שומעים או לא שומעים? אוקיי. אז אני חושב שהקטע הזה שרואים את לאון עובד עם מטופל מאוד מייצג, אפילו שזה היה בסטינג מאוד מסוים, בתוך סוג של סדנה או תוכנית הכשרה. בקליניקה זה כן היה נראה אחרת, כי זה one on one, זה אחד על אחד, יש התייחסות למה שהמטופל מביא, אבל העבודה הגופנית היא אותה עבודה גופנית, כן? ושוב הוא נתן לגוף להוביל, ומדי פעם בדק, אתה יכול להגיד משהו, איפה אתה, איך אתה מרגיש, אבל התהליך קרה דרך הגוף. ואני חושב שזה משמעותי כאן, כי, זאת כל התפיסה שלו בעצם, כן, שהתהליך והשינוי קורים דרך הגוף. וכאן ראינו את זה קורה בעצם, כן, כל הרעד הזה שקרה מעצמו, כן, זה לא שהבן אדם עכשיו ירעיד את עצמו, כן, אלא הוא נשם, הוא אפשר לאנרגיה לזרום, והרעד הזה בעצם ביטא, ככה גם לורן מתאר את זה, ביטא שחרור של מתח כרוני שקיים בגוף, בשרירים, בשריון השרירי בעצם, כן? והרעד הזה הוא מה שמאפשר את השחרור בעצם, וגם כאן אנחנו רואים את התרומה הגדולה שלו לתחום ולעולם הטיפול בכלל, כי אנחנו רואים את העבודה עם ההכרה ברעד הזה, ואת השימוש בטכניקות האלה בהרבה גישות טיפוליות, ולא רק
באנליזה הביואנרגטית של לורן. מעניין אותי מה את הרגש שראית את לורן עובד ככה עם בן אדם. כן. אחד מהדברים זה הפשטות. זה משהו שמאוד יפה. הפשטות, איכשהו, כמובן זה בן אדם שעובד איתו כבר הרבה זמן, אבל אפשר לראות שהוא עובד איתו, בגלל שהגוף שלו יודע מה לעשות, הוא מרגיש בנוח, אם לא אין אפילו שזה מול אנשים. שהוא מרגיש מאוד בנוח, כשהוא עובד עם הבחור, וכשהאנרגיה מתחילה לנוע, שהוא יכול להיות שם בפשטות שלו, ולאפשר, קראו לה, אני חושבת, סטפן או משהו כזה? פליפה. מדינה לגמרי אחרת. רציתי לתת לו את השם שלו. שם חדש. לא, פליפה. אז כשפליפה עובד, והאנרגיה מתחילה לזוז, בעצם אפשר לומר, פליפה אפילו לא עובד, פליפה מאפשר לאנרגיה לעבוד בשבילו. שהאנרגיה נתרמת בשביל לשפר, לתמוך בפליפה. וכשהוא דיבר על הנשימה, בהתחלה, אז הוא אומר באמת שזה לא צריך להיות משהו קשה. אז כשאנחנו פותחים את עצמנו ומאפשרים, הדברים הרבה יותר קלים, עד כדי כך שפליפה רק צריך להיות בתנוחה ולאפשר. וזה משהו מאוד, מאוד יפה לראות שאנחנו מאפשרים איזה דברים, איך הדברים יכולים להשתנות בשבילנו. אז זה אחד מהדברים כי ראיתי את זה כמה פעמים כבר, אבל אני שמחה מאוד ששאלת אותי, כי באמת זה משהו שאני מאוד לא הסתכלת על זה מנקודות שונות, והפעם הזו באמת מהאינטראקציה בין לורן ופליפה, והאנרגיה שנעה. כן, כן. וזה משהו שמאוד, הוא מאוד חזק, ההשפעה שלו היא מאוד חזקה. אני ממש זוכר את הפעם הראשונה שחוויתי את זה, את הרעד הספונטני הזה, הלא רצוני הזה. זה באמת היה אצל לורן בקליניקה, לא בתרגיל הזה דווקא. כשעשיתי את התרגיל הזה בהתחלה לא היה לי רעד בכלל. אבל בתרגיל אחר, בשכיבה, לפעמים קוראים לזה הג'ליפיש, זה יותר רייכיאני אולי, כן, ששוכבים ומקרבים ומרחיקים את הברכיים. גם תרגיל מאוד פשוט, נושמים תוך כדי, ופתאום מתחיל רעד. התחיל אצלי רעד, וממש אני זוכר את הרגע הזה, וואו, מה קורה כאן? יש כאן רגע, קורה כאן עוד משהו מעבר לתפיסה המודעת שלי. כן. כן? יש כאן גוף, יש כאן תנועה, שאין לי שליטה עליה. והיום כמטפל, כשאני פוגש את זה בקליניקה, אני פוגש את זה בעיקר עם הרבה סקרנות, מצד מטופלים, כן, שגם מאוד מופתעים
מזה שקורה כאן משהו לא רצוני, שאין להם שליטה פה. לפעמים זה גם מפחיד, אבל מהר מאוד, בגלל שזה מוביל לתחושה טובה, הפחד שוכח, ויותר קל להתמסר לזה אפילו יותר. כשאתה מדבר על תחושה טובה, אתה יכול להרחיב על זה קצת? כי לפעמים אנשים, יש להם שאלה, מה זה טוב? כמובן שזה משהו מאוד סובייקטיבי, אבל למה שאני מתכוון, זה לתחושה של נינוחות בקיום שלי כרגע, כן? זאת אומרת, בכל רגע נתון, כן? זה לא, אוקיי, בכל רגע נתון, אני מרגיש כל מיני דברים. יכול להיות לי קצת תפוס או קצת כואב, יכול להיות לי יותר נעים באזור מסוים אחר, יכול ממש להרגיש עונג בחלקים מסוימים, כן? אז תחושה טובה היא תחושה, מבחינתי, היא תחושה שמאפשרת להיות ברגע, כן? עם נינוחות וקבלה של מה שיש, כן? יש מין כזה, אוקיי, כן, יש לי גם את הדאגה הזאת, או יש לי גם את הכאב הזה, אבל הנה, אני כאן, הגוף שלי כאן, אני נושם, זה גם חלק נעים, זאת אומרת, יש משהו בחוויה, שמאפשר את הטוב הזה, כן? אז זה משהו מאוד מרחיב, רחב ומרחיב, לעומת סוגר ומצמצם, שאני מתמקד רק איפה שכואב לי, למשל, כן. זה מאוד חשוב, כי הנטייה הטבעית שלנו, זה ללכת לכיוון מה שמרגיש שהוא מתרחב, התחושה היא, כיום אפשר להביא את הכל לכימיה, אבל זאת אומרת שזה הקמיקל הזה שעושה את זה, או זה שעושה את זה, אבל באמת שהתחושה היא של פעימה, איפשהו, או שבתוך הגוף יש תחושה של זרמים למשל, גרדה הייתה קוראת לזה סטרימינגס, שזה בעצם מושג של רייכיאני, של רייך, שאנשים ממש מרגישים בתוך הגוף שלהם, שהם זרמים של, אני מנסה להגיד עונג, בלי להגיד עונג, אז אני ככה חושבת על איזה מחשבות אני אביא, איזה מטאפורות, אבל זה מזכיר לי את פעם היו בילבורדס האלו, השלטים, נכון שיש את החץ שמראה ללכת לאנשהו, וזה בעצם מנורה שנדלקת ונכבט, וזה יוצר את הקו, אז בעצם שהזרם זה ההתרחבות והפעימה שנעה בגוף, וזה יוצר את התחושה הזאת של חיות, למשל באורגזמה, שזה תנועה מאוד גדולה של פעימה שכל הגוף משתתף אם אין מחסומים, יש בזה עונג. זאת אומרת, היכולת שלנו לפעום, שזה התנועה הבסיסית שיש. אז כשאני רואה את פיליפה, והגוף שלו בעצם פועם, אבל הפעימה היא מאוד, זאת אומרת, הגל הוא קצר, אז אנחנו רואים את זה כרעד. וזה מעניין שהחוויה הרגילה של אנשים, כשהם רועדים, הם מפחדים. אז
זה מעניין שברוב, איך שבעבודה, כשאנחנו מאפשרים לרעד, יש גם פחד, אבל זה לא בהכרח שייך לזה תמיד. כן, אני חושב שגם רואים את השינויים האלה, זאת אומרת, ה-vibration, הרעד הזה, או רטט לפעמים ממש, משקפים את המצב שהאדם נמצא בו, כן? זאת אומרת, אצל אדם מפוחד, הרעד ייראה אחרת מבן אדם שהוא יותר בטוח ופתוח, נקרא לזה, כן? ולפעמים גם באותו גוף, אצל אותו בן אדם, כן, לאורך זמן, הרעד מקבל צורה, הוא משתנה. כן. אני יודע על עצמי להגיד שבהתחלה הרעד אצלי היה הרבה יותר ספסטי, כן, ממש היו תרגילים שזה היה מאוד חזק, מאוד מאוד חזק, ולאורך הזמן, כן, ככל שהמתח השרירי הכרוני השתחרר, כן, הרעד הוא יכול להיות יותר רך, והוא יכול לעבור לאורך כל הגוף, הוא לא נתקע בחסימות. אצל פליפה הוא הצביע על האגן והגב התחתון, כן, אצל כולנו יש את החסימות בכל מיני מקומות, וזה משפיע ישירות על היכולת של האנרגיה לזרום, ועל הרעד הזה שאנחנו מדברים עליו בעצם. אז הוא יכול להיות גם ספסטי חזק, והוא גם יכול להיות מאוד רך ואפילו נעים, וכמובן באורגזמה זה, לא, אני מתאר את זה גם בספר כאקסטאזה ממש, כן, שכל הגוף בעצם משתתף בחוויה, והוא מתאר את זה כחוויה מאוד נדירה, האמת, כי לרוב כולנו, והוא כותב את זה גם על עצמו, כן, יש לנו את המתחים שלנו ואת החסימות שלנו, כן, ואז הרבה פעמים זה משפיע גם על המיניות, כמו גם על דברים אחרים בחיים, ובמיניות ספציפית הוא יגיד, הוא כותב שזה הופך את זה לחוויה יותר מקומית, כלומר, באזור האגן ואיברי המין, כן, לעומת חוויה מלאה של כל הגוף שמתמסר, אז זה גם חלק מזה. זה מאוד יפה לראות שבעצם נולדנו עם כל מה שצריך, זאת אומרת, יש לנו את כל הכלים, אבל יש כלים שאנחנו שמים במחסן ומעלים חלודה, ואנחנו כבר לא זוכרים שהם שם, וכשאנחנו מגיעים לשם הם לא בדיוק פועלים בשבילנו. ומה ששם הרבה דברים במחסן זה בושה, מהתנועות האלו, שהן טבעיות לנו, גם דיכוי, ממש התחושה שאסור, בגלל שמה יקרה אם אני כן אאפשר לעצמי חיות, ושהרעד, גם במקרים של, נקרא לזה במקרים שהם לא טיפוליים, שבעצם יש להם את אותה מגמה, וזה לשחרר את האנרגיה שנבנית בתוך הגוף. ולפעמים בטיפול יש את הזיכרון מאיזשהו מקרה מאוד, מאוד גדול, שאפשר לקרוא לזה, לפעמים אפשר לקרוא לזה גם מקרים טראומטיים, אבל אנחנו מדברים פה על משהו באמת חזק שהבן אדם חווה, אבל מסיבות כלשהן, הם לא נתנו לרעד הזה לבוא, ובטיפול זה מתחיל פתאום לבוא, וכמה חשוב לאפשר לזה, כי ההתכווצות הזאת היא מוחזקת, וכשהם מאפשרים לרעד הזה לבוא, שהוא שייך אולי, או באמת למאורע מסוים, כמה זה מרפא.
וכמה גם בחיים עצמם, אם אנחנו פוגשים מישהו שעבר איזשהו, אולי ראה איזו תאונת דרכים או משהו, ויש את הרעד הזה, באמת לאפשר לרעד הזה, לאפשר לבכי, לשחרר את המטען העצום הזה שהמערכת בצורה לא רצונית לוקחת על עצמה כתגובה למאורע, שדווקא הביטוי הרגשי, הגופני, המלא, זה ביטוי בריא, וזה מאפשר לנו לנוע קדימה, במקום להחזיק את העבר יותר ויותר ויותר. וזה משהו שאני אמרתי על לוין, כששאלת אותי על התנועה שלו. אנחנו, אם הגוף מקובע ומחזיק, איך ששנים עוברות, הקיבוע הזה ימשיך. זאת אומרת, התנועה פנימה תמשיך. ואנחנו יכולים לראות באמת הרבה אנשים, איך הזמן עובר, התנוחה הגופנית מתעצמת. היא לא נהיית פחותה. והעובדה שלו יש לו תנועות כל כך יפות עם הידיים שלו, איך שהוא נוגע כל כך בעדינות בפיליפה, העדנה הזו באה מהגמישות ומהפתיחות, שהוא הצליח עם העבודה של עצמו, להביא לעצמו. הוא נולד ככה, ואז הוא, כמו כולנו, ברמות שונות, החיים הביאו אותו ליצור שריון, ליצור מערכת הגנה כרונית. זאת אומרת, הוא יצא לעצמו את המבצר, ובתוך המבצר הוא חי. זה המתח השרירים הכרוני. ואז דרך העבודה שלו, המבצר הזה הפך להיות בית גמיש ופועם, שיכול באמת להיות ליצור ולהגיב לחיים איך שהם עכשיו. וזה משהו מאוד חשוב, זה מביא אותנו להווה, וליכולת בחירה הרבה יותר גדולה. אז באמת ההשפעה היא מאוד ישירה, הגמישות הגופנית, הפעימה לא גמישות פיזית, של אם אני יכולה להביא את היד מפה או משם, אלא משהו שהוא בלתי רצוני. זו החשיבות. כן. ובאמת, קרקוע זה אחת התרומות החשובות של לורן לעולם, ולתחום שלנו במיוחד, וזה משהו שכולם, כל מי שבא אחריו גם מתייחס אליו, כן? ואני, בהכשרה שלי מטפל בביוסינתזה, דוד בועדלה הוא המורה שלנו, הוא בעצם לקח את הקרקוע של לורן והרחיב אותו עוד יותר, בדיוק למקומות שדיברת עליהם עכשיו, כמשהו שמאפשר לנו להתאים את עצמנו לסיטואציה, זאת אומרת, ולהגיב בצורה שהיא תואמת סיטואציה, כן? ממקום של בחירה, ממקום של חופש, ממקום של מודעות, כן? ולא ממקום אוטומטי שמגיב בגלל הפצע מגיל 4, כן? בן אדם מקורקע, מסוגל, ממש הטונוס שלו, מתאים את עצמו לסיטואציה, כדי שתהיה הלימה, כן? וזה הכל, שוב, זה הרבה מילים, אבל החשוב כאן הוא החוויה של זה בגוף, כן? אחרת זה לא עובד. כן, אתה יודע, יצא לי לפגוש את ג'ון פירקוס, ולעבוד איתו קצת, ובאמת הוא גם יצר עבודה משלו, אחר כך את core energetics, pathwork עם אשתו, אבל הבסיס הזה של לבוא לגוף,
ולעבוד עם הגוף. היה שם לגמרי. הוא הוסיף עוד דברים משלו, כן. אבל אני חושבת שזה באמת משהו חשוב, זה הפשטות. שאנחנו יצורים מורכבים, אבל לא בהכרח מסובכים. ולאלמנט המנטלי, לפן המנטלי, יש את היכולת באמת לעשות אסוציאציות על אסוציאציות על אסוציאציות, וליצור המון רבדים. אבל הגוף, אין לו דמיון. אם כואב הברך, כואב הברך. אם אני חשה שהשרעפת שלי לגמרי תפוסה, ואני לא יכולה לקחת נשימה עמוקה, כי יש איזושהי סיטואציה בחיים, שיוצרת את ההתכווצות הזו, זאת תהיה האמת. אני חושבת שבאמת החשיבות של האנשים האלו, שיצרו, בשביל לתמוך בעבודה, הם יצרו גם את התיאוריה. התיאוריה היא מאוד חשובה למטפל או למטפלת, כדי להבין את האחר או את האחרת. אבל למטופל או למטופלת, זה המקום החווייתי, מה אני חשה, מה אני מרגישה. עכשיו, ואני מאוד מעריכה את הפשטות בעבודה, ואת העומק של התובנה הטיפולית. כן. ועל העקרונות המאוד פשוטים, הגוף האנושי בנוי מארבע חומצות, איך קוראים להם? אמינו. כן, מאמינו אסיד, זה הבסיס, והורה, הנה אנחנו כולנו שונים אחד מהשני, או מהשנייה קצת, אבל יש הרבה דברים דומים כמובן, וגם הבסיס שלנו הוא פשוט. כן. זה מדהים לחשוב על זה בעצם, שהתנועה הזו של פנימה והחוצה, באיזשהו מקום, מאפשרת את כל החוויה האנושית. כן, כל החוויה הקיומית. כן. ביקום אפילו אפשר להגיד. אבל עם זה באמת אולי נזוז קצת. שנתנסה? נתנסה קצת. אוקיי. אני לא יכול לשאול את מי שכאן, אבל אנחנו נזמין אתכם. ענת תנחה עכשיו תרגיל, קודם אני אדגים, ואחר כך נעשה את זה כולם ביחד. ומה שבעצם בחרנו לעשות, זה מה שאנחנו ראינו את לואן עושה עם פיליפה. אז אנחנו נעשה את התרגיל, אחד מהתרגילי היסוד, אפשר לומר, של לואן. אז אני אראה. נראה לי, לא, אוקיי, חשבתי שיש איזה עיבוד. ואנחנו באמת מזמינים, אחרי שישבנו כבר די הרבה זמן, אנחנו באמת מזמינים אתכם לקום ולהשתתף ולחוות את התרגיל הקרקוע של רייך. אז של לואן, כמובן, רייך לא עשה את זה. לואן. אז רק שניונת, אני צריכה להשתעל לרגע. אתה רוצה לעמוד בפרופיל, יניב? אוקיי, אז עכשיו אנחנו נראה, ואז נעשה, אוקיי? אז אתה יכול לעמוד עם רגליים פסוקות, קצת יותר מרוחב האגן, וברכיים רכות, זאת אומרת מקופפות קצת. משוחררות. מה זה? משוחררות. משוחררות.
משוחררות. אז יש לנו את הקפיציות הזו קצת, ועכשיו אתה יכול להביא את הידיים אחורה ולעשות את הקשת קצת, ולפתוח את בית החזה, ולתת לכל, לנשימה, ועכשיו לבוא ולאט להתכופף קדימה, ואפשר לעצור בכל מקום, אם לא יכולים להגיע לרצפה, זה בסדר גמור, והידיים יכולות לגעת, אם הן יכולות לגעת ברצפה, אבל רק בשביל איזון, והמשקל הוא על הרגליים, על כפות הרגליים, וממש להיות מעל כפות הרגליים, ולתת לנשימה ולשהות שם, אפשר להרים קצת את האצבעות, ככה שהמשקל יהיה ממש על מרכז כף הרגל, ולשמור על הברכיים בגמישות שלהם, רכות, ואנחנו ניתן פה קצת זמן, ואז לאט אתה יכול לעלות למעלה בחזרה, עד שאתה מגיע לקשת, אתה עובר במרכז, ואנחנו נקשת בחזרה, ולתת לנשימה, ואז אנחנו נחזור למטה, אנחנו נמהר את זה קצת, ועכשיו אתה יכול להיות על רגל ימין, ולהרים את רגל שמאל, כמו שראינו בסרטון, וניתן למקום פה להיות, ואז אתה תוריד את הרגל, בבקשה, אנחנו נמהר את זה קצת, ואת הרגל השנייה, והמשקל הוא על כף הרגל, לא על הידיים, אנחנו לא נשענים על הידיים, אלא אנחנו רק תומכים בשיווי המשקל, ועכשיו אתה יכול להחזיר את הרגל בחזרה, ולאט לעלות כלפי מעלה, וחשוב לאט כשאנחנו נעשה את זה ביחד, כי המון אנרגיה הולכת לזרום, גם לראש, גם דם, ואפשר להסתחרר קצת, ואז אנחנו נגיע שוב פעם לקשת, ונחזור, נרגיש את הגוף, ואנחנו נמשיך משם. בסדר? כן. אוקיי? שומעים אותי? כן. כן, אז אני רוצה רק להגיד שאפשר לעשות את הקשת בצורה כזו, ואפשר לעשות אותה גם בצורה כזו, עם האגרופים בגב, כן? ולתמוך בצורה כזו. אז מי שמרגיש שזה יותר מדי, או יש איזשהו עניין שם, יכול לעשות את זה גם בצורה השנייה. כן. ורק רציתי להוסיף, כמו שלוין אמר, שהאגן צריך להיות מעל הרגליים, זאת אומרת שיש לנו את הרגליים, את האגן ואת הגב. לא שהאגן שובר את זה בשביל השיווי משקל, בגלל זה האפשרות עם האגרופים היא מאוד טובה, או אפילו עם... אוקיי, אבל מה שחשוב, שלא יכאב, וזאת התנסות, ונראה מה קורה, אוקיי? כן, אני רק אגיד לפני שנתחיל, יש כאן שאלה עם הנשימה עם מהפה, ואני אגיד כן, באופן גורף, אצל לורן ההזמנה היא תמיד לנשום מהפה, גם כדי לשחרר את הלסת, שהיא תהיה יותר פתוחה ומשוחררת, וגם כדי לאפשר יותר אוויר ואנרגיה להיכנס. אני רק רוצה להוסיף שהבעה תמיד קורית בנשיפה. כשאנחנו מוציאים אוויר, ככה אנחנו מדברים, רוב השפות, יש מעט שפות שיש קצת לקחת אוויר פנימה, אבל רוב שפה, כשאנחנו בוכים, כשצוחקים, תמיד הפה פתוח. וכשאנחנו נושמים דרך האף, אז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו משקיטים את מערכת העצבים האוטונומית, וזה לא מה שאנחנו רוצים פה, אנחנו רוצים לאפשר להבעה הרגשית, להבעה הקולית, אוקיי? לשחרר את הלסת, לפתוח את הגוף, אוקיי? שאלה מצוינת. אוקיי. אוקיי, שנעשה? נעשה. אתה רוצה לעשות עוד פעם? על באמת כזה? כן, חזרתי, אני אחזור. טוב.
בסדר. אנחנו בסטודיו המקצועי הביתי שלנו פה. כן. בבידוד. יאללה. אוקיי. אז אתה יכול לעמוד אבל בפרופיל, זה יותר קל בעצם לראות. אוקיי. עכשיו בואו נמתח קצת את הגוף, וכל התנועות האלו, ישבנו הרבה, מה שבא לנו קצת לעשות, לנוע מצד לצד, לפתוח את הפה קצת, אפשר לעשות גם קצת ככה, על הפנים, להניע אותם קצת עם מגע קצת. ואז אנחנו נעמוד עם רגליים מפוסקות, קצת יותר רחבות מהאגן, שיהיה לנו בסיס יותר רחב, וניקח את הידיים מעל הראש, נמתח, אנחנו פותחים את כל הטורסו, זה מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו פותחים את כל הגוף הקדמי, כן, והידיים, האצבעות פתוחות, והברכיים רכות, ועכשיו לאט אנחנו נתחיל לבוא קדימה, אוקיי, אפשר להישאר שם קצת זמן, או לבוא קדימה, וקחו את הזמן שלכם בכל מקום, לא צריך מיד לעשות שום דבר, אם אתם מרגישים שאתם רוצים להישאר במקום אחד יותר, תעבדו עם זה. ועכשיו המשקל הוא על כפות הרגליים, הברכיים הן רכות, והידיים רק תומכות. ואנחנו נשאר שם ונאפשר לנשימה, פה פתוח, אולי איזשהו צליל רוצה לבוא, איך שאנחנו שם. ונאפשר לתנועה, ואפשר להרים את אצבעות הרגליים, את האצבעות של כפות הרגליים קצת, כדי שממש יהיה משקל על כף הרגל, על מרכז כף הרגל. ניתן לזה עוד קצת זמן. פשוט אנחנו מאפשרים למה שקורה, ותמיד קורה משהו, כי אנחנו חיים. ועכשיו, לאט אפשר לעלות בחזרה כלפי מעלה לכיוון הקשת, כדי עכשיו אנחנו פותחים בחזרה את כל הגוף הקדמי. לאט, אם אתם רוצים לשהות איפשהו בדרך, גם אפשר, ואפשר גם לשים את האגרופים, לתמוך בסייקרום, זאת גם אפשרות, ולאפשר לברכיים להישאר רכות, ולנשימה, כן, אפשר לנוע בין הקשת עם הידיים מאחורה, או הקשת עם האגרופים בסייקרום, ולתת לנשימה ולתנועה הפנימית, ולאט אנחנו באים למטה, לכיוון הרצפה, וכשאנחנו נוגעים עם הידיים ברצפה אם אפשר, או איפה שאפשר, אז אנחנו נרים את רגל ימין, ונעמוד על רגל שמאל, ונשאיר את רגל שמאל מקופפת, ונרים את האצבעות של הרגליים, כדי שהמשקל באמת יהיה במרכז כף הרגל. ויכול להיות שיהיה שם איזושהי אי נוחות, או קצת מתח, לאפשר לאנרגיה פשוט לנוע. יכול להיות שגם יהיה לנו חשק לא לעשות את זה, אפשר לשים לב ולהמשיך, לראות את זה כחלק מהמחסום עצמו,
ולהמשיך, לאפשר לתנועה, לאפשר לזרימה, לאפשר לנשימה. להיות בחוויה שקורית. כן. ועכשיו אפשר לאט להביא את הרגל למטה ולשהות פה לרגע. כן. ועכשיו נרים את רגל שמאל, ונשמור על המשקל במרכז כף הרגל של רגל ימין. בדיוק. אפשר אפילו להרים את הרגל קצת יותר, אם רוצים להעצים את זה, או אם מרגישים שזה ככה לא מניע את האנרגיה, אפשר לאתגר את הגוף קצת יותר, ולאפשר לנשימה, להרים את האצבעות של כף רגל ימין. נשאר שם עוד קצת. ועכשיו לאט להחזיר את הרגל לרצפה, ולתת למשקל להיות על שתי כפות הרגליים. לאפשר לפה, לשים לב קצת איך התחושה, אולי איזה מחשבות ורגשות יש ברגע הזה, אבל רק לשים לב באיך שאנחנו עולים בחזרה למעלה לכיוון הקשת. לפתוח את הגוף הקדמי, ואפשר להיות עם עיניים פתוחות. אפשר ידיים מעל הראש או אחורה קצת, או לתמוך באגן, או לנסות בין השניים, איך ההבדל בשבילכם. לתת לאוויר, לתת לנשימה. ועכשיו אפשר לשחרר, ולרגע לשים לב מה התחושה בגוף. האם יש איזשהו מקום שקורה לכם לתשומת לבכם? אולי לשים לב לרגש או למחשבות. איפה אני עכשיו, לעומת איפה שהייתי רק לפני כמה דקות. עכשיו אפשר לנוע קצת, אם אתם נמצאים ביחד עם עוד כמה אנשים, אפשר לשתף קצת, ואם אתם לבד, אתם יכולים להתנסות לדבר בקול רם, כי זה מאוד מעניין לשמוע את עצמנו, נותנים פידבק על איך שאנחנו מרגישים, כי כשאנחנו חושבים בלבד, המחשבות נעות מאוד מהר, והרבה פעמים אנחנו לא לגמרי שמים לב. אז כמו שאנחנו מדברים בטלפון, ככה, אז אפשר גם לדבר לעצמנו קצת, פשוט איך אני מרגישה, איך הגוף שלי, מה המחשבות שלי, מה התחושות. אפשר לעצום עיניים, לאט לחזור לישיבה. אני הייתי מציעה לעצום עיניים, לא להיות לרגע בהסתכלות על שום דבר,
רק הסתכלות עליי, על עצמי, לתוכי. ולנסות רק להיות מתבוננת, מתבונן. לשים לב. ואז לאט, כשהראש קצת מורכן, לפתוח קודם את העיניים ולהסתכל כלפי מטה, לרגע להיות במרחב האישי, לפני שאנחנו חוזרים להסתכל החוצה. בלי שעשיתי את התרגיל כולו, אני מרגישה, אפילו רק להנחות את זה ולעשות קצת, אני מרגישה כל כך הרבה אנרגיה בבסיס הגולגולת ולתוך הפנים שלי והצוואר והשרעפת שלי, הרבה יותר משוחררת, ואני הייתי רק על הכיסא. אז היית רוצה קצת גם לשתף איך זה ככה בשבילך עכשיו, יניב? קודם כל תודה. לי זה היה נחוץ. כן, בין הבידוד לאירוע, הצטבר לו המתח. כן. אז זה היה נחמד, הרגיש טוב לפרוק קצת. אני מרגיש עכשיו הרבה יותר אנרגטי, ופתוח. אני פתאום חושב, אולי היינו צריכים לעשות את זה בהתחלה. או גם בהתחלה וגם עכשיו. אבל כן, זה מרגיש טוב. יכולתי גם לזהות איפה אני עוצר את עצמי, להשתחרר לגמרי, אבל זה תמיד, לי זה תמיד עושה טוב, התרגילים האלה. אז אני מקווה שגם מי מכם שעשה, ואני נזכר במטופל, שעשיתי את התרגיל הזה לא מזמן, הוא הגיע מאוד עמוס, טרוד, ובאמת לפני שנכנסנו לפרטים עכשיו, ולנסות להבין ולנתח, הזמנתי אותו קודם כל להתקרקע, להתחבר, לפרוק חלק מהמתח, כן? ואז היה אפשר לשבת ממקום אחר, ולהסתכל על הדברים עם הרבה יותר בהירות, וקצת יותר שקט. אז זה איפה שאני. אני כאן רואה כאן תגובה שבא לי לשתף. דורון משתף, שהוא חשב שהוא לא ממש הושפע מהרעד, או כי היה רעד מועט. אבל כשסיימנו יכולתי להרגיש הרבה זרימה וחיות בגוף. וכשהתיישבתי הייתה תחושה מאוד ברורה ואחרת, נוכחת, בעצמות הישיבה. תודה, דורון. אני רוצה באמת להגיד על זה שזה כל כך חשוב, באמת ששיתפת אותנו דורון, בגלל שעד שאנחנו לא חווים, אנחנו לא יודעים. ושהמשכת ועשית את זה, אפילו שלא היה כל כך השפעה. ההדהוד, התנועה, הגיעה אחרי, אפשר לומר אחרי הגירוי. התמיכה הזו גם במטופלים, להמשיך לעשות משהו, כי אנחנו יודעים שישנה אפשרות
שאם גם לא חווים משהו כרגע, יהיה הדהוד אחר כך. והחוויה של להגיע לנוכחות הזאת, דרך הגוף, היא חוויה מאוד, מאוד חשובה, כי באמת נוכחות זה משהו שאנחנו מרגישים בתוך הגוף. וזה באמת מביא אותנו, איך אנחנו מביאים את העבודה הגופנית לתוך טיפול. איך אנחנו בעצם משלבים, מתי נעשה תרגיל כזה? כמו שאתה מסביר, אם אתה בדיוק אמרת, בעצם שאתה עשית את זה די בהתחלה, אז אני אשאל שתוכל להרחיב על זה, כשהמטופל נכנס, הוא התיישב קודם, ומשם התחלתם, רק טיפה ככה, כדי שנוכל באמת לראות איך אנחנו שוזרים עבודה בעמידה, בשכיבה, עם חפץ, לתוך העולם הוורבלי. או בעצם זה צריך להיות הפוך, אבל אנחנו עושים את זה ככה כרגע. כן, כן, במקרה הספציפי הזה הוא קודם מתיישב, והוא פשוט לא מצא את עצמו, כן, אי נוחות, תזוזה, חוסר שקט, תקיעות גם, ובמקרה הספציפי הזה באמת פשוט ככה, הזמנתי אותו, אמרתי לו, אתה בא לך לנסות משהו? בוא רגע, ואני קם איתו, וקמתי איתו, ואנחנו עושים את זה ביחד בהתחלה, קצת כמו כאן, ואז אני יכול לצפות ולהיות נוכח איתו, ולתמוך בתהליך שלו. אבל זאת באמת שאלה שחוזרת די הרבה בשדה שלנו, אני חושב, של הפסיכותרפיה הגופנית, אני שומע את זה מקולגות, איך משלבים, כן, יש משהו בתפיסה הלואוין, זה גם נכון להגיד שהגישה שלו הייתה קצת כזאת, כן, הוא היה רופא בהכשרה שלו, ומדור קצת אחר משלנו, הוא כן היה יותר אומר, או מדריך, מאשר מזמין, אפשר להגיד את זה ככה, כן, אבל השילובים הם מאוד דינמיים, הם מאוד חיים, זה מאוד קשור איפה המטופל נמצא, וגם בהקשבה שלי כמטפל, כן, אני יכול ממש לחוש בצורך, או ברצון, גם אם זה לא מדובר לפעמים, כן, אפשר לזהות מה הגוף מבקש, מה הגוף צריך עכשיו, כן, אז לפעמים זה פשוט ככה, כמו הזמנה, בוא ננסה משהו, בא לך, לפעמים אני אפילו אציג את זה כמו משחק, לבוא לזה עם איזושהי סקרנות ופתיחות, כן, ולא עכשיו איזה תרגיל שאנחנו צריכים לעשות בשביל לפגוש את הרגש, כן, אז זה גם משהו שמאוד מאפשר, ובשבילי כל הגישה של לואוין היא ממש, כמובן שאני מחובר אליה גם מהותית, אבל היא גם טכניקה, או היא מביאה המון טכניקות שאנחנו יכולים להיעזר בהן כמטפלים, וגם, אגב, זה היופי של לואוין, גם אנשים בעצמם, כן. בלי קשר לטיפול, יכולים להתערם מהעבודה הגופנית הזאת. כן, זה, גרדה הייתה אומרת, אני לא מבינה מה כל כך קשה. הם יושבים, ואז אומרים, בוא תעמוד, ועושים, בוא תשכבי, ועושים, בוא תעלי על מיטת הטיפולים, ועובדים, ואני חושבת שבאמת בהתחלה זה מוזר, כי אנחנו צריכים בעצם, מה שבטבעי לבן אדם, כשנכנס לחדר טיפולים, זה לדבר. זה מה שהם יודעים לעשות. השאר, זה באמת עניין, נקרא לזה מקצועי. הם לא יכולים להגיד, טוב, אני עכשיו צריך לעשות את הקשת.
בדרך כלל, כשהם נכנסים. הם לא יודעים מה זה. או את הקרקוע. או אני צריך, זה לא. אז אני חושבת שבאמת זה ההתנסות שלנו, כשאנחנו לומדים את הפסיכותרפיה הגופנית, ללמוד את השילוב. ולהבין שלא בגלל שלא עשינו את זה, שגדלנו בתור בני אדם, שזה לא בהכרח לא טבעי, אם אנחנו חושבים שזה טבעי. זה משהו מאוד, אני זוכרת בהתחלה שהייתי צריכה, כשהתחלתי לעבוד בתור מטפלת, והייתי צריכה להזמין מישהו, לעשות את הטמפטנטרום על ששוכבים, ובעצם כמו ילד בן 3 או 4, ואמרתי לגרדה, אבל איך אני רואה שהוא ככה, אבל איך אני, אז היא אמרה, מאוד פשוט, תגידי לו, בוא למזרון, תשכב, ותתחיל להניע את הרגל, ומשם הולכים, ככה. זה היה משהו מאוד, לא היה פה שום קסם, היה באמת הנחיה. ואיך אני ידעתי שזה באמת הגיע הזמן לעשות משהו כזה? כי כל הגוף בעצם, גם ראיתי את זה גם אצל גברים, גם אצל נשים, שיש את הדריכות הזאת. זאת אומרת שהגוף באיזשהו מקום קפה בתנועה. שזו תנועה שלא הסתיימה. והנושאים שהם מביאים, למשל נושאים שלא מקשיבים להם, או תמיד אומרים להם לא, או נושאים שהם ערך עצמי שאני לא מצליחה, זאת אומרת שכשהיה הזמן ללמוד על האנרגיה האגרסיבית שלי, לא עשיתי את זה מספיק, לא הגעתי לזה. ושאנחנו נותנים את האפשרות, זה מאוד מעניין לראות, איך לפעמים יש כל כך הרבה, המחסומים הם כל כך גדולים, שאפילו היכולת להניע את הידיים והרגליים באלכסון, כן? שהם לא יכולים, הם פתאום מתחילים להזיז את יד ימין ויד ימין ורגל ימין ביחד, בגלל שהם כל כך מנותקים, מהיכולת של ההבעה של האגרסיה. ופתאום הגוף נכנס לזה, והמון פעמים מין אושר מגיע, גם כעס, גם אושר, אבל היכולת הזאת של להביע את עצמי, להניע את עצמי, ואז מפסיקים, כי פתאום זה קשה, כי כמה שיש יותר מתח שרירים, הגוף מתעייף יותר מהר. זה מאוד מעניין, איך שהתנועה היא תנועה בעצם גופנית, שמובלת על ידי רגש. זה לא תנועה מכנית, שמובלת על ידי האגו. זאת אומרת, שם היא נעצרה. זה לא, אני לא אביע עכשיו. זה לא מודע. כן, ורואים את ההבדל בתנועתיות, כן? זאת אומרת, ובאמת בהתחלה התרגילים האלה, הרבה פעמים הם יותר מכניים, בואי נגיד, כן? כי אנחנו עדיין בשליטה ומודעות, ואנחנו מתחילים את זה בצורה כזאת, אבל ככל שמתמידים בזה, ומתמסרים לזה, הגוף לוקח את ההובלה בעצם, כן? ואז התנועה היא אחרת לגמרי, היא הרבה פחות מכנית, הזרימה קורית, והרגש יכול לבוא לידי ביטוי. כן. הייתי רוצה רק להוסיף משהו, שבעבודה הביודינמית, בגלל שאנחנו עובדים גם עם מגע, אז זה מאפשר למשל למתח הכרוני, לשריון, שאם אני עובדת על השריר עצמו, אני עוזרת לשחרר את המתח. זה מעניין, כי אפשר להגיד, את משחררת את המתח בצורה מכנית, אבל אני הייתי אומרת, לא בדיוק.
אני בעצם מזמינה דרך מגע את הגוף עצמו לשחרר את המתח הכרוני. בגלל שאני מדברת את שפת הגוף. בגלל שהמגע בעצם הוא סוג של תקשורת שמדבר גם למודעות וגם לתת המודע. והיכולת אז הרבה פעמים להרגיש את הגוף בצורה שמביאה תחושה של ביטחון, מאפשרת למערכת ההגנה להתחיל לשחרר, להתחיל לפתוח באופן חווייתי. וזה משהו שהוא מאוד יפה, אולי זה גם בגלל שגרדה היא בין החבר'ה האלו, היא בעצם האישה היחידה, והיא מביאה גם איכויות נקביות, היא מביאה את האיכויות האלו. אז השילוב בין אפשר לומר בין התדר הזכרי והתדר הנקבי, יוצר שילוב מאוד מאוד הרמוני. כי גם בעבודה הביודינמית לפעמים צריך להיות כמו לואן, וצריך להיות יותר מאמנים. לעמוד, להתחיל לאפשר את הרעד, ואז יש המון בחירה מה עושים עם זה. אז לפעמים אנחנו צריכים להיות יותר כמו הרופא, אומר כן, אז צריך לעשות את זה ואת זה, לפעמים יותר כמו המאמן או המאמנת, וגם יש את המקום המאפשר. אבל גם במקום המאפשר, זה מקום מאוד אקטיבי, ומקום שבעצם אנחנו תמיד בתור מטפלים, אפשר לומר, אנחנו נותנים את הקונטקסט, את המרחב הטיפולי, בו שניים, או יותר תלוי, אם זה נגיד טיפול זוגי, אבל בו נוצר מימד שלישי, שזה המימד, זה המקום איפה שהקסם קורה, שרייך קרא לזה cosmic superimposition, שיש מקום שבעצם החיבור בין שניים במגמה שהם באים ביחד יוצר את המרחב הטיפולי, באמת מה שגרדה קוראת לזה, בדיוק. כן. אין לי כרגע את הסמל הביודינמי, אבל גם בסמל הביודינמי זה גם נכנס פנימה מעגל ויוצא החוצה. ולרייך יש גם את הסמל שלו, ובאמת כשאנחנו רואים את זה, החיבור הזה באמת הוא מקום קדוש. זה קודש הקודשים. כי כשאני מלמדת אני אומרת, אנחנו מוזמנים על ידי המטופל או המטופלת, לקודש הקודשים שלהם, כי זה למהות שלהם. וכשאנחנו ביחד מביאים את המהות שלי ושלהם, נוצר משהו ייחודי, שבתוכו זה המקום הטרנספורמטיבי. טרנספורם, לשנות צורה. כן. מקום יפה, באמת. כיף. מאוד. אוקיי, אז יש לנו זמן כן? כמה שאלות, מה שנספיק. כן. משהו שעלה לגבי עבודה גופנית אונליין, כן? או איך עובדים
בעצם בפסיכותרפיה גופנית מרחוק. יש לנו יד כזאת שנוסעת, כן, מגיעה, נכנסת נכנסת. כן. אז אני בטוח שלשנינו יש הרבה מה להגיד על זה. אני רק אגיד על זה שחלק ממה שעשינו כאן היום, ההתנסות החווייתית, הוא דוגמה מאוד טובה לזה. כי זה בהחלט אפשרי, ואפשר באמת להשתמש בכל הכלים של הפסיכותרפיה הגופנית, חוץ ממגע, אבל גם על זה אני יודע שאולי תרצי רגע להגיד, אז אני רק אגיד שמבחינת ההנגשה, זה עובד באותה צורה, כן? אם מישהו יושב מולי מעבר למסך, והוא באי נוחות או אי שקט, או לאיזשהו צורך, אז ההזמנה היא לקום, ולפעמים אני אקום יחד, ויש הנחיה, ובהתחלה זה לאט לאט בשביל להסביר ולהדגים, אחר כך זה כבר הרבה יותר קל, וזה קורה, אני יכול להגיד, אפילו הטנטרום, תרגיל ביתות, וזה גם משהו שאני עושה אונליין, כשזה מתאים, וזה מתאפשר, ואני חושב שמה שחשוב, כמו בכל טיפול, אני מאמין, כן, זה הנוכחות, כן, אם אנחנו מצליחים להביא את הנוכחות שלנו, לתוך הקשר, אז גם העבודה הגופנית מתאפשרת. אז באמת מסקרן אותי רגע לעבור אלייך רגע בעניין המגע, מה עושים עם זה אונליין? לפני שאני אענה על זה, אני רוצה להגיד אני חושבת שהמידיום הזה מראה לנו שהכוונה והמהות שלנו זה לא משהו מקומי. ושאנחנו יכולים ליצור קשר משמעותי עם אנשים אחרים, כל עוד אנחנו נוכחים, על פני מרחקים רבים. ובעבודה הביודינמית יש כמובן את כל מה שיניב שיתף כרגע, וגם אני עובדת ככה. ועבודה עם מגע, כמובן שיש דברים שאי אפשר לעשות, אבל אחד מהדברים שאני שמה לב שמאוד טובים, ושאני לוקחת עם מטפלים שאני עובדת איתם באותו חדר, זה לגעת בעצמי, לחוש את הגוף שלי, לתת לי, וגם גילוי, לגלות את עצמי, איך אני חשה את עצמי. בדרך כלל אנחנו נוגעים בגוף שלנו בצורה מאוד עניינית, אבל לא מעניינת. וכשאנחנו מתחילים, אני עושה את זה ביחד איתם, אז גם אני מקבלת טיפול שזה נהדר. אז, אבל כשאני מתחילה לגוע בעצמי בצורה מודעת, ולהתעניין בעצמי, בחוויה שלי, איך אני חשה את עצמי, יש בזה עומק מאוד, מאוד גדול. לפני כמה שבועות אני לימדתי שנה ראשונה בבית ספר באנגליה, והם רק נגעו בכפות הידיים, בכפות הרגליים ובראש. זה היה מדהים בשבילי לחוות איתם את הגילוי העצמי, ולקחת את הזמן. אז אני אגיד שיש איכויות שונות בלעבוד על עצמי עם מגע, מכשאני מקבלת.
או מקבל. אבל אני גם רוצה להגיד שאנחנו אנשים תלת-מימדיים, על מסך אנחנו חד-מימדיים כמעט, והשאר אנחנו צריכים לתאר. אז אני חושבת שבאמת חשוב לזכור שזה לא במקום להיות באותו חדר, שזה תוספת, זה מימד בפני עצמו, וזה חשוב לזכור את זה, שזה מימד בפני עצמו, זה לא במקום, זה לא יותר טוב, זה לא יותר רע, זה מאפשר דברים שונים, אבל אני חושבת שכאשר בן אדם הוא פחות ופחות מקורקע, ויותר נוטה לריגוש יתר, להצפה, ככה הם צריכים יותר להיות באותו חדר. כי הם כבר לא מקורקעים כל כך. אפילו אם אנחנו משתמשים בתרגילי קרקוע וכו', יש בזה, או אנשים שקשה להם עם, במקום התייחסותי, זה גם חשוב באמת להגיע יום אחד לחדר, אותו חדר. אוקיי. זה אחרי הקורונה. כן. זה המבול שנוח פתח את התיבה כן, וכיתוב. כן, אחרי. אוקיי. יש כאן בקשה להרחיב קצת על העניין של מגע עצמי, מבחינת מקורות או תרגולים נוספים. את רוצה להגיד על זה כמה מילים? כן, אני אגיד מאוד מעט מילים, שאני אעשה על זה סדנה, ואני אעשה סדנה במדיום הזה, בזום, כי אם אנחנו עושים את זה, איך אומרים, באותו חדר, אז אי אפשר, אז אנחנו נעשה סדנה בזום, אני אעשה סדנה בשביל אנשים בישראל, זאת אומרת, זה יהיה בעברית, ואני עשיתי סדנאות כאלו לבית ספר באנגליה, אז, ואני איידע, יהיה פרסום. אוקיי, נהדר. עוד שאלה שקיבלנו, לגבי מה זה המתקן הביו-אנרגטי, אז אין לי את זה כאן, כי זה בקליניקה, אבל אני רוצה להתייחס לזה, כי זה גם אחת ההמצאות, או ה-innovation, איך אומרים, החדשנות של ה-ONV לעולם הזה, כן, וגם משהו מאוד פשוט, שהתחיל כמשהו מאוד פשוט, שהוא פשוט לקח שרפרף במטבח, או מין סולם כזה של 2-3 שלבים, גלגל עליו סמיכה, ונשכב עליו אחורה. הוא ממש מתאר איך פשוט מהתנועה הזאת בישיבה, הוא התחיל לפתח את כל התנוחות והתרגילים שיכולים לסייע בפתיחת בית החזה והשרעפת, הרחבת הנשימה. אז ה-Bioenergetic Stool, או המתקן הביו-אנרגטי, הוא קצת שכלל אותו אחר כך, וזה בעצם, אבל זה אותו מבנה, כן? זה תרגיל דומה אפשר לעשות עם הכדור של היוגה, האקסרסייז בור כזה, הגדול, אתם יודעים שהוא כזה באונסי, אפשר לעשות את אותה תנועה בעצם, שעושים גם על המתקן, האפקט הוא אחר, כי זה יותר נמוך ויותר רך, המתקן הוא יותר גבוה ויותר מפחיד, אבל האפקט שלו הוא מאוד חזק, אז אני מקווה שזה עונה על זה. ככה, נשארו לנו עוד כמה דקות. אני רק רציתי להגיד על ללכת אחורה, שכשעושים את זה על המתקן, אין תמיכה לגב העליון.
ובגלל שאין תמיכה לגב העליון, המקום שנהיה מאוד מאותגר זה השרעפת, כי שם שרירי הבטן, והמקום הזה בין להחזיק ולשחרר, מביא הרבה מאוד שחרור רגשי. והכדור תומך לגמרי בכל הגב, ואחד יכול להוביל לשני, למשל הכדור יכול לאפשר אולי לאנשים שזה קצת יותר מדי, אם זה מבחינה פיזית, או אם מבחינה הזאת של תחושה באמת גדולה של חרדה, שזה משהו שחשוב מאוד לשחרר את זה מתוך הגוף, אז כשהם יכולים לשכב על הכדור ולהיות לגמרי נתמכים, ואז יש פחות מתח פיזי, וזה מרגיש יותר בטוח. ואז הם יכולים לעבור את השלבים הראשונים של השחרור של החרדה, או של פחד, זה יכול גם, הרבה פעמים זה מביא פחד, זאת אומרת ממש זה יוצא מהפנים, ויש שחרור עצום של אנרגיה, ואז אפשר לעשות קצת על הכדור, ואז אפשר לעבור לשרפרף, או למתקן הביו-אנרגטי. וגם לא צריך לקנות את המתקן, אפשר לארגן את זה, לעשות בדיוק כמו שלא עשה, אבל מה שחשוב זה שזה לא יהיה רעוע, זאת אומרת שזה, אם מישהו יציב, כן. יציב, זה מאוד מאוד חשוב, כי זה מפחיד, הם הולכים אחורה, ובכלל כל הרעיון של ללכת אחורה, אז אנחנו מאבדים כיוון, זה חלק מחרדה, חוסר כיוון, הלא ידוע, אז לא מביא את הגוף בחזרה לתנוחה שמחברת לרגש העצור. כן. כן, הנה אנחנו מגיעים לקראת סיום. יש עוד קטע שאני רוצה לקרוא. אבל לפני שאתה קורא, אני מאוד מאוד רוצה להגיד בגלל שהיום זה, כל הערב מוקדש בעצם, לא רק לפסיכותרפיה גופנית, אבל בעצם הוא מוקדש, במרכז שלו זה הספר שתורגם לעברית. ואני בעצמי קניתי יותר מספר אחד, וכמובן תמכתי מיד ביניב, אני מאוד שמחה באמת להגיד שאם עוד לא קניתם ספר, שתקנו, ואם אתם אפילו אם יש לכם אנשי משפחה שאתם רוצים לשתף אותם במה שאתם עושים, או למטופלים, או אני חושבת שזה מאוד מאוד מחנך, מה בעצם קורה לנו בתור בני אדם. זה אחד מהחינוכים, לא חינוכים, אחד מהשיעורים שחסרים בכל שנות הלימודים. אין לנו חינוך על מה זה להבין את עצמנו. והספר הזה בצורה מאוד יפה ופשוטה מביא את זה. אז אפילו ילדים או בני נוער, לא ילדים, התכוונתי... לא ילדים. לא ילדים. הם לא צריכים את זה, אבל בני נוער גם יכולים ליהנות מזה. וגם להבין משהו ולדבר על זה. אז ממש בכיף, כמה שאנחנו יכולים לתמוך אחד בשני בתור בני אדם, לא בתור אגודה, ככה העולם שלנו נראה יותר טוב. אז גם מגיע פסח, אפשר לקנות את הספר מתנות, ואני מרגישה מאוד טוב להגיד את זה, בגלל שזה כיף לתמוך אחד בשני, אחד בשנייה, וכל הווריאציות של השפה העברית. תודה, ענת. אז אני גם אגיד שאני ממש מחכה שתוכלי לבוא לארץ שוב. אני באמת לקראת פסח, או סביבות פסח, תגיעי. כן. אני רק אגיד שכל פעם שעשיתי סדנה איתך, יצאתי יותר מחובר לעצמי,
ולגוף שלי ולחיים. אז זה תמיד כיף לי, וזה הרגיש לי מאוד טבעי להזמין אותך לעשות את זה איתי. אז אני מודה לך מאוד מקרב הלב. אז גם בפסח תגיעי, וגם אחרי החגים, נכון, את מתחילה תוכנית הכשרה חדשה. אז את ממשיכה להרבות את האור, בדיוק כשאת מדברת עליו. אז בכמה דקות האלה אני אקרא קטע קצר, נוסף על מטרת הטיפול בעיני לורן. הוא אומר ככה: מטרת הטיפול היא גילוי עצמי שמביא לשיקום הנפש ולשחרור הרוח. 3 צעדים מובילים אל מטרה זו. הראשון הוא מודעות עצמית. משמע היכולת לחוש כל חלק בגוף ואת הרגשות שעשויים לעלות בו. השלב השני לגילוי עצמי הוא ביטוי עצמי. כשרגשות אינם באים לידי ביטוי, הם מודחקים, והאדם מאבד את הקשר עם העצמי שלו. הצעד השלישי בדרך לשחרור הוא בעלות עצמית. כלומר, כשהאדם מחובר לעצמו ויודע מה הוא מרגיש, הוא גם מסוגל להביע את עצמו כראוי כדי לקדם את טובתו. טיפול הוא מסע בגילוי עצמי. הוא אינו קל, אינו מהיר או חף מפחדים. במקרים מסוימים הוא אף עשוי להימשך חיים שלמים. אך התגמול בסופו הוא ההרגשה שחיינו אינם לחינם. האדם יכול למצוא את משמעות החיים בחוויה העמוקה של החדווה. אז אני אתן למילים האלה להדהד קצת, ואני אזמין את מיכאלה שוב, לעזור לנו לסגור. הנה. תודה רבה. תודה רבה. אי אפשר לסכם עם דבר כזה, כי אין דבר אחד שנאמר שהוא יותר או פחות חשוב מדבר אחר. אז אני הולכת לעשות את זה, ואני ממש ממליצה לראות את ההקלטה, אוקיי? כי באמת אפשר יהיה אז מן הסתם לראות ולשמוע דברים שקצת אולי היו פחות ממוקדים ואולי התפספסו. אז אנחנו נשלח קישור עם ההקלטה ועם כתובת המייל, גם של הארגון, גם של ענת וגם של יניב, אם אתם רוצים ומוזמנים להגיב, לשאול, להתייחס, ומבטיחים שתקבלו ותקבלנה תשובה. אז תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. שעשיתי גרם לי עכשיו ללכת לכוס יין, ולא ללכת לישון. אז תודה רבה, ותודה לכולם ולכולן שאנחנו כאן. כן. תודה רבה. תודה, תודה, תודה מכל ליבי.